קודם כל אני רוצה להודות לאחמד, ליניב ולריאד שהציעו לי להיות משולב פה במשימה הזו של חברה משותפת. בשבילי זה סגירת מעגל. אני גדלתי בקיבוץ יקום, במוסד החינוכי. אני תמיד מספר שאחד מחוויות, קודם כל אני קראתי כל בוקר את על המשמר מגיל 6, ובעל המשמר היה כתוב למעלה לציונות, לסוציאליזם ולאחוות עמים, ובקיבוץ יקום גם היה נוער ערבי, ויצא לנו להכיר את החברה הערבית דרך הנוער. לאחר מכן הגעתי לגבעת חביבה בקורס מדריכים בכיתה י', וסיימתי בגבעת חביבה בקורס יוצאי צבא, ואחרי זה הפלגתי לעולמי, ובשבילי לחזור הנה לגבעת חביבה ולהיות שותף לרעיון היפהפה הזה, שידיד טוב שלי מקיבוץ חצור שותף לו גם, היה כאן בבוקר רוני נפתלי, זה ממש מרגש. אני לא ארחיב את כל הנושאים, אני אגיד רק שתי מילים במעורבות שלי. גם כמשנה לנגיד, ראינו בבנק ישראל את הנושא של הכרת החברה הערבית וקידום החברה הערבית לכלכלה ולחברה הישראלית כנושא מרכזי, ושם הכרתי את איימן ועבדנו במשותף במספר נושאים, במיוחד בנושא התעסוקה. אני חושב שהוועדה בראשותי ששמה את יעדי התעסוקה היה נושא מאוד מרכזי, העובדה שהממשלה קיבלה ב-2010 יעדי תעסוקה ספציפיים לכל המגזרים במשק, אבל במיוחד לתעסוקת נשים ערביות וגברים ערבים, אני ראיתי בזה הישג ענק, כמו שנאמר פה על ידי אימן. אני אדגיש שאני עומד בראש הוועדה היום, כבר הציגו לכם את הנתונים, אני רק רוצה להדגיש העובדה שאנחנו הולכים להמליץ לממשלה על העלאת שיעור התעסוקה משמעותי מאוד לנשים הערביות, אבל עוד מעבר לזה, להעלאת השכר משמעותי לגברים הערבים, זה סטייטמנט גבוה מאוד, חשוב מאוד, כפי שאני גם רואה 922 כסטייטמנט מאוד חשוב לראייה כוללת של חשיבות היסודות והיציבות של החברה הישראלית כולה, בשילוב מסיבי של החברה הערבית בתוך הכלכלה הישראלית. ודיארתם על כל הנושאים, אני לא ארחיב את הנקודות מבט שלי. אני רק רוצה לומר מרכיב מרכזי, במכון אהרון למעשה אנחנו פתחנו תוכנית כלכלית לשילוב החברה, לחברה הערבית. מריאן שהנחתה את הטקס, היא הכלכלנית, היא מסיימת מקווה השנה את הדוקטורט שלה באוניברסיטת חיפה, היא עובדת, חוקרת בחירה במכון אהרון, היא מובילה את זה. אנחנו משתמשים בכל החומר שקיים כדי להביא בדיוק את, הייתי אומר, לא בדיוק מה שאיימן אולי התכוון, אבל הייתי אומר קרוב לזה, להביא מחקרים בסיסיים בשילוב ובשיתוף פעולה עם משרדי הממשלה ובמיוחד משרד האוצר, כדי להגיע להבנה עמוקה של החסמים העיקריים שניתן היום לשבור אותם כדי לעשות פריצת דרך עוד יותר גדולה. להערכתי ניתן לעשות את זה, ואנחנו נעבוד על מחקרים, ואני מבקש שמח מכולכם בעתיד לשתף איתנו פעולה, לקרוא את המחקרים, לבוא לדיונים אצלנו ולהשפיע כדי להביא להחלטות ממשלה. בסופו של דבר, עם כל העזרה הפילנטרופית ועם כל המחקרים וכן הלאה, בסוף החלטות ממשלה 922 ואחרות הם אלו שממנפות את הקונצנזוס הלאומי לשילוב כלכלי חברתי של החברה הערבית. ואנחנו ניקח בזה צעד משמעותי. רק להעיר, השקף שאני לא הולך לדבר עליו, אין לנו זמן, לא כדאי, השקף הזה עוסק ברפורמה המרכזית של ועדת 2030, והיא בהכשרה טכנולוגית ומקצועית, כאשר אנחנו עושים מאמץ אדיר, איימן, בעצם לעשות רפורמה שתנסה ליישם בישראל, הייתי קורא לזה מיני שוויץ.
עשינו יום עיון, הבאנו צוות מקצועי משוויץ שהציג לנו את המודל השוויצרי, הבאנו פרופסור מארצות הברית שהציג את המודל האמריקאי, אנחנו חיים בישראל, הנושא הזה של הכשרה טכנולוגית ומקצועית הוא מאוד מאוד חשוב, אבל אין ספק שכל מה שדיברתם עליו, הנושא של הון אנושי מהגן ועד האוניברסיטה הוא חשוב, אבל אל נא נשים את המגרות כיעד מרכזי יחיד. החלק המרכזי המאוד חשוב זה רכישת הון אנושי כללי. אני אגיד עוד דבר מרכזי שאני חושב שאנחנו נעשה פריצת דרך בנושא של הלימוד השפה העברית, אני מדבר על כבר כאלה שנשים במיוחד שאחרי הלימודים שנצטרך להשקיע כדי לשלב אותם, כדי להגיע ליעד של 51%, אבל הרשימה של הנושאים הנוספים היא אדירה, אבל מאחר שיואב פה והזכרתם, אני רוצה להגיד שיש לי חלום, איימן מכיר אותו, בשנת 2011 או 10, כינסתי בבנק ישראל, שהייתי משנה לנגיד כמעט את כל הנציגים בסקטור הממשלתי, שני ראשי ערים, גם ראשי ועדות מחוזיות, כדי לדון באיך הופכים את הכפר הערבי או את הרשות המקומית הערבית לעיר או מרכז אורבני תוסס וחי, משולב בתשתיות תחבורה למשק ומשולב בתשתיות הסעה בתוכו. אני רואה בזה אחד הנושאים הכי מרכזיים והכי חשובים. אני אגיד שכמה שאנשים רבים רואים את זה, עד היום לא הצלחנו ליצור תוכנית יסודית שהולכת ומסתכלת על 1.5 מיליון ערבים שחיים, איך אנחנו הופכים את זה, מה אנחנו עושים, ערים חדשות, מפתחים את הערים המעורבות, מפתחים את הכפרים הקיימים, איך עושים את זה, איך בונים תוכנית, זה לא קיים, זה אתגר ענק, ולדעתי יש היום הזדמנות כן לעשות את זה, אני מקווה שיהיו לי שותפים לדרך. תודה רבה והרבה עשייה בשנים הקרובות.